יושי, יושי. תטביל אותו. אדיו סנטה. איך אתה אומר? כן, איך? פיקולו מילו. הוא ראה את זה באיזה תוכנית, אתה יודע, היה זה סרט. תתלבט עליו, פיקולו מיקולו. פיקולו מיקולו. פיקולו. פיקולו. פיקולו, פיקולו. למחנה. איזה יופי, יא חביבי. תיזהר, תיזהר. סלאם עליכם. מה אני אגיד לך, גוי של המציע, שצריכה להגיד תודה שאני מצלם אותה בכלל. מי הזקנה שם? כן. לא כל מה שאתה דרדל, אתה מכיר את ההוא שעשה קופידון? מעוג'ין. איך יעקב כהן היה עשתה קופידון פה? כן. ושהיא מזדקנת, איך היא מראה לנכדה? היא שאלה, תמתחי! תמתחי. תמתחי! שמאלה, בפרוזדור ימינה, תמתחי! בסוף יש איזה קופידון. איך הוא עושה את זה? אין עליו. תחלו. אין עליו, אין עליו. בוא'נה, זה מחמאה בשבילה שאתה מצלם. כן, מה חשבת? יוסי, למה אתה לא נכנס למים, בבי? אבל הייתה איזה בזוז קטן היה מקודם. עייף? ממה, בבי? עייף, אני עם העדשות גם. אבל לא הבאת את המשקפיים.